שנה לאחר השלמת בנייתו ולאחר שקיבל את כל האישורים הנדרשים מרשויות התעופה, מטוס כנף ציון להטסת בכירי המדינה המריא בצהריים לאחסנה בבסיס חיל האוויר בנבטים. מדובר במטוס מסוג בוינג 767 שמדינת ישראל קנתה לפני 7 שנים, ומאז עבר שדרוג כולל בתעשייה האווירית. במטוס הורכבו מערכות הגנה ותקשורת מוצפנות כדי שיהפוך לאיירפורס 1 הישראלי ויאפשר ניהול מלחמה מהאוויר. המטוס ימריא מכאן לאחסנה בבסיס חיל האוויר בנבטים, שם הוא ייכנס לתוך האנגר המיוחד שהכינו בשבילו, עד שתתקבל ההחלטה האם להשתמש במטוס או לחלופין למכור אותו לכל המרבה במחיר. אף שהמדינה כבר השקיעה יותר מ-730 מיליון שקלים בפרויקט המטוס, שר החוץ וראש הממשלה החליפי יאיר לפיד מתנגד להפעלת הנדוניה שקיבל מממשלת נתניהו. המטוס הזה הוא מיותר לגמרי, הוא יהיה יותר יקר להפעיל אותו מאשר כל הטיסות האחרות שנעשות. צריך למכור את המטוס הזה, זה סמל לבזבזנות הפושעת של הממשלה הקודמת. בתעשייה האווירית טוענים שמדובר במטוס פונקציונלי למדי. בחלקו הקדמי של המטוס, אזור שמיועד לאישיות הבחירה, מתחם מנוחה כולל מיטה ומקלחון, במרכזו מתחם עבודה כולל שולחן ומסקים, ובחלקו האחורי מקומות ישיבה לפמליה ולצוותי התקשורת. המטוס הזה הוא פאר היצירה של עשרות עובדי התעשייה האווירית, הוא מטוס מאוד מאוד פרקטי ומאוד צנוע, אני חושב שראוי שמדינה כמו מדינת ישראל תהיה הבעלים של מטוס מסוג הזה. בדוח מבקר המדינה האחרון הועלו טענות על הוצאת עשרות מיליוני שקלים במחלקת האח"מים לבקשת לשכת ראש הממשלה לשעבר נתניהו, אך גם כעת לאחר התשלום על המטוס, עלו טיסה במטוס חכור כמעט זהה לטיסה במטוס המפורסם בישראל. העברת מטוס כנף ציון לאחסנה בבסיס חיל האוויר בנבטים, משמעותה שהמדינה מתקשה להחליט מה לעשות בו, אם להשמישו או להעמידו למחירה, הסאגה על עתידו של האיירפורס 1 הישראלי עדיין רחוקה מסיום.